לעדן היקר, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב לרגל הבר מצווה שלך. אני רוצה לאחל לך בשמי ובשם כל הקבוצה, א', שלא תשתנה, תישאר כמו שאתה, תמשיך להיות ילד כזה חברותי, כזה מקצוען, שחקן טוב, ילד טוב, חבר טוב. מאחל לך בריאות, עושר, הצלחה בלימודים, וכמובן בכל מה שתרצה. אוהבים אותך, אתה ילד יקר לליבנו, מקווה שנמשיך לעבוד אותו הרבה שנים ביחד. מזל טוב, עדן היקר. אני מאחל לך בראש ובראשונה בריאות, הצלחה. אני בטוח שתצליח גם בכדורגל, גם בכל תחום אשר תפנה. תהנה, תבלה, הגעת לגיל בגרות. מאחל לך המון המון הצלחה. עדן, מזל טוב, אוהבים אותך, רוח, מגלח, מגלח. לעדן הקפטן, הנני מאחל לך שתמיד תהיה הקפטן של חייך, ולא רק במגרש הכדורגל. ותמשיך להיות הבן, האח והנכד המקסים כמו שאתה. אוהבים מיליונים, סבא רפי. נשיקות, ביי. עדן הוא שחמוד, הנכד היקר שלי המתוק. שיהיה לך כל המשאלות שאתה רוצה, שיהיה לך טוב, תאמין בעצמך, אתה משהו משהו, והרבה הרבה אהבה ונשיקות ממני לך. יקר, הנכד האהוב, אנו מאחלים לך ביום זה של שמחה ומצווה, שתמיד יהיה לך רק אושר בחיים, שתצליח, שתגשים את כל השאיפות שלך, שתהיה גאה בעצמך, תהיה גאווה למשפחה, ותסתכל תמיד קדימה עד 120. אני מצטרף לכל הברכות של סבתא נועה, לנכדנו היקר עדן. בהצלחה. מזל טוב עדן, ילד אהוב שלי, גדלת לתפארת, בטוחה שתמשיך להצליח כמו תמיד. אל תשכח ליהנות, חשוב מאוד. נשיקות. מזל טוב לכל המשפחה. עדן, אנחנו מכירים הרבה שנים, נפגשנו בארגז החול, זוכר? מרגש לראות אותך. כל כך בוגר ויפה ומקסים, עם חיוך עדין שהיה לך גם כשהיית קטן. בגן עשינו דבר הכי חשוב, שיחקנו. ואני רוצה לאחל לך להמשיך לשחק עם חברים, עם משפחה, עם מקומות בעולם, בסקרנות, בשמחה, הרבה בריאות, באהבה גדולה, מגדי, ממני, מאורי, מניר, חיבוק גדול. כל טוב עדן. עדן, מזל טוב, בר מצווה, יום הולדת 13, תהנה, תישאר מעצבן כמו שאתה, תציג קצת להורים שלך ולאחותך, ויאללה, אתה שמח. עדן, זה ברכה של ילד לילד, ואני אברך אותך כאימא. תהיה לטוב להורים, תקשיב מה שההורים אומרים, ואם אתה עושה בעיות שלא ידעו, אנחנו אוהבים אותך מאוד. מזל טוב ותישאר כמו שאתה. לעדן, מזל טוב, שיהיה לך כיף, שתצליח בלימודים, שתמיד ישחק ושיהיה לך שמח. עדן, עדן, יעדן, שיהיה לך הרבה מיעדן ועדן. לעדן מתוק, מזל טוב, אוהבים אותך המון. שתצליח בכדורגל, בלימודים, עם החברים, המון בריאות ואושר. עדן, מזל טוב, בהצלחה בכדורגל ובלימודים, ויאללה הכוח! יאללה! עדן, מזל טוב, שיהיה לך אח ובר מצווה, הגעת לגיל שאפשר להתחיל מלא דברים, אנחנו אוהבים אותך, וככה פה מתחילים את העונה בים יחד עם הבר מצווה שלך, אז מלא מלא מזל טוב, ואוהבים אותך מלא, שושו. מזל טוב. פה מהים, מחכים לך עם הסאפ, יאללה. ביי, מזל טוב. לעדן, מזל טוב, אתה בן 13, אני אוהב אותך, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, אושר ואושר, אהבה ובריאות, אני אוהב אותך אחי. אחי, תבלה, תעשה חיים, שיהיה חברים עצמך, עד 120 אחי, ממני מורה. מזל טוב עדן, אחי יקר, תישאר כמו שאתה, חבר טוב. עד 120 שנה, אוהב אותך ומזל טוב.
מזל טוב עדן, אני רוצה לאחל לך שלך טוב בלימודים, שלך טוב בחיים, שתצליח כל דבר שתעשה. 13 כבר מספר גדול, עלית בשנה אחת, ומזל טוב. מזל טוב עדן, אוהבים אותך, אחי! חבר טוב. מזל טוב עדן, הבר מצווה שלך, שתמשיך להיות טוב ושתשתפר, ובהצלחה בכל דבר ובריאות, ושתמשיך להיות טוב. עדן חיון, יש לך בר מצווה שמעתי, וזה מרגש מאוד מאוד, אני בדרך, כבר מגיעה, מקווה שהאוטובוס לא היה אחר. המון המון מזל, מזל טוב, שמעתי שאתה ילד הורס ומתוק ובר מצווה, ורק את הפלומה הזאת כבר צריך להוריד. מזל טוב. הכנת כבר את הכתבה? תגיד, אני לא יכול... רגע, הכנת את הכתבה? אני לא יכול להתרכז, אתה יודע מה נזכרתי, מי הקבוצה אהובה עליי? הכוח עמידר רמת גן. רגע, ומה? זה בדיוק הכתבה שלי היום, ניצחון של הנערים של הכוח עמידר. האוהדים בקסח היסטריה, האוהדים של רמת עמידר והכוח רמת גן. רגע, זה גול של עדן דקה 90? רגע, עזבו, עזבו, לעדן יש בר מצווה היום. היום? תנו, בואו, כנסו כולם לפריים ותגידו כמה מילים לעדן המלך. אוהבים אותך, עדן. רק הכוח עמידר רמת גן, עדן. תשקיע גם בלימודים, לא בכדורגל, כדורגל זה שטויות. תקשיב לאבא ואמא. ואל תקשיב לברנו. לא. מזל טוב. מזל טוב, אוהבים אותך. ביי. ביי. מזל טוב, עדן.